צהריים טובים. מלכה אינגסמן, כפי שהוצגתי, ראש מחלקה מוניציפלית במשרד פירון, מלווה בערך כ-8 שנים את הנושא פינוי האשפה בעסקים, בתעשייה וכולי, נושא שהוא עדיין לא הגיע להסדר, נמצא כל הזמן בהתהוות חוקית, בתי משפט וכולי. אני אנסה לזכור בקצרה היכן עומדים הדברים ומה ניתן לעשות בשלב הזה. אז על מה ההרצאה שלי? קודם כל, כלל בסיסי, החובה לפנות את האשפה מנכסים, בין שמדובר בנכסים עסקיים או תעשייתיים, חלה על הרשות המקומית מכוח פקודת העיריות. המימון צריך להיות על חשבון הרשות במסגרת כחלק משירותי הליבה שהיא נותנת תמורת גביית הארנונה. במציאות, המציאות נראית אחרת, אני אתייחס לזה בהמשך. משרד הפנים, שר הפנים, במשך תקופה ארוכה התנגד לכל יוזמות הרשויות המקומיות להעביר את החבות הכספית והמעשית על העסקים, וסירב להרבה הצעות חוק עזר שהוגשו לו ודחה את כולם פעם אחר פעם. ב-2013 עיריית חולון מתעקשת בפעם מי יודע מה לקבל שינוי חקיקה, לקבל את אישור שר הפנים. לטעמה של עיריית חולון לא הגיוני, לא כלכלי להעמיס עליה את העלויות של הפינוי בתעשייה שמייצרת הרבה השפעה מחומרים שונים, וזה לא יהיה נכון להטיל את זה על העירייה. גם לזה אני אתייחס. בעקבות בג"ץ חולון 2013, בית המשפט משנה קצת את עמדתו ומורה למשרד הפנים לא לסרב על הסף לאשר חוקי עזר, אלא לאשר אותם לאחר שיקבעו כללים, קריטריונים כלל ארציים על ידי המשרדים הממשלתיים הרלוונטיים, משרד הפנים, משרד איכות הסביבה ומשרד המשפטים. ההמלצה של בית משפט לא מתממשת, הנושא כבד מדי ולא הצליחו לגבש אמות מידה. אמות מידה באו לעולם קצת יותר מאוחר, ולכך גם לכך אני אתייחס בהמשך. הנוסחה שבית המשפט בג"ץ נותן אותה בקווים כלליים, להגדיר קריטריונים להשפעה בסיסית, להשפעה עודפת. ההשפעה העודפת על חשבון המחזיק מייצר ההשפעה, בבחינת המזהם ישלם. ההשפעה הבסיסית תמשיך להיות ממומנת על חשבון הרשות המקומית. הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו זה מה קורה בינתיים, מאחר ובשלב זה אמות המידה אמנם כבר התגבשו, אבל חוקי העזר לא כל כך מתאשרים. יש עיכובים בהליכים מול המשרד לאיכות הסביבה, יש עיכובים מול משרד הפנים, ונכון להיום רק 3 רשויות מקומיות צלחו את ההליכים: עיריית חולון, עיריית חיפה ועיריית יבנה. חובת פינוי אשפה, כבר הקדמתי ואמרתי, החובה היא על הרשות במלואה. פסק הדין העקרוני ניתן בשנת 98, קניון קריאת ביאליק, חברת מליסרון, העירייה מסרבת לפנות, החברה פונה לבית המשפט, בית המשפט חוזר בפעם המי יודע מה על הכלל שהצדקה להטלת החיוב על העירייה נעוץ בכך שעסקים משלמים ארנונה ותמורת הארנונה הם זכאים לקבל את מלוא פינוי האשפה. עיריית קריית ביאליק קיבלה את פסק הדין, אבל נכון להיום היא עדיין איננה משלימה איתו. אני אישית מטפלת במספר תיקים בקריית ביאליק, יש לי גם פסקי דין שהורו לעירייה לפנות את מלוא ההשפעה,
אבל העירייה מבחינתה לא מבצעת את מה שהוטל עליה. בכל אופן, העיקרון, כמו שאמרתי, נקבע באתם מליסרון, עיריית קריית ביאליק, בית המשפט מבהיר את עמדתו, והעמדה ברורה, ברורה ומפורשת. בג"ץ חולון 2013, הקדמתי ואמרתי, בית המשפט אומר לשר הפנים, לא עוד סירוב מלא, סירוב רק אם לא עומדים בקריטריונים כלל ארציים, נותן את את הכיוון הכללי של מעשה השפעה בסיסית תהיה על חשבון הרשות, השפעה עודפת ישלם אותה המחזיק המזהם. פסק הדין חולון ניתן 2013, הקריטריונים לא יוגבשו, ואז מגיע בג"ץ סלע קפיטל ב-2015, תיק שאני טיפלתי בו באופן אישי, עיריית יבנה מסרבת לפנות השפעה ממרכז מסחרי, בתי המשפט מורים בזה אחר זה שעל העירייה החובה לפנות את זה, עיריית יבנה לא כל כך מקבלת את הדין ומסרבת לפנות, סופו של דבר עיריית יבנה מצליחה לשכנע את משרד הפנים לאשר חוק עזר שעתי לתקופה קצרה למשך שנה שיקבע את שיאפשר לה לגבות כספים או להטיל על המחזיקים את חובת פינוי האשפה, למעט אשפה בסיסית שהוגדרה לצורך העניין לפי מספר העובדים המועסקים בכל עסק ועסק. בעקבות בג"ץ סלע קפיטל עיריית יבנה, משרדי הממשלה מתכנסים ומחליטים לקבוע את הכללים. הדרך לקביעת הכללים הייתה דרך קשה מאוד. משרד המשפטים גיבש טיוטה. הטיוטה הייתה מבוססת בחלק מהדברים על מה שכבר הותר לעיריית יבנה. מרכז שלטון מקומי לא מרוצה ממה שנקבע בטיוטה של משרד המשפטים, מפעיל את השפעתו על משרד הפנים, ומשרד הפנים, המשרד לאיכות הסביבה ומשרד המשפטים מגבשים אמות מידה כלל ארציות לכל הרשויות המקומיות בארץ. אני רוצה להדגיש שאמות המידה האלו אינן אלא רק מסגרת, ובעקבות אמות המידה האלו כל רשות ורשות חייבת לחוקק חוק עזר פרטני לתחום הרשות. חוק העזר צריך לעבור לאישור משרד הפנים שיבחן את הכללים שאומצו על ידי כל רשות ורשות, עמידתם בתנאי אמות המידה ועוד נושאים אחרים שצריכים לעבור בקרה של משרד הפנים. הנוסחה היא נמצאת עכשיו על המצגת. למעשה הזכות לקבל פינוי אשפה על חשבון הרשות מבוסס בעיקרו על מספר העובדים המועסקים, התאמה לסוגי עסקים, יש מקדם התאמה לתעשייה שהוא מוכפל ב-1.5 מהבסיס, לעסקים שמשלמים ארנונה גבוהה יותר המקדם הוא פי שניים, יש רכיבים נוספים, נושא של מרכיב המחזור שאני תכף אתייחס אליו מסומן כ-C, המכפלה של כל הפרמטרים האלו היא הכמות הבסיסית שזכאי העסק לקבל על חשבון הרשות. לכל אחד מהרכיבים האלו ישנן באגים, עם כל אחד מהם יש קשיים. מספר, ביסוס האמות המידה על מספר עובדים גרם לכך שהייתה תסיסה בחלק מהעסקים, שכמות העובדים שם יחסית קטנה, עסקים שיש להם מיכון ברמה גבוהה, ובכלל כמות העובדים היא לא, איננה הפרמטר היחידי שצריך להשפיע על ההשפעה. יש רשתות שהן
מוכרות אוכל מוכן, ישנם רשתות שיש להם כמות גדולה של מוצרי מזון שמתקלים וצריך לפנות אותם, ואין קשר בין מספר העובדים המועסקים לבין ההשפעה המיוצרת. למרות מאמצים לשנות את הפרמטר הזה, נכון לעכשיו, זה הפרמטר שנקבע במסגרת אמות המידה שגובשו והופצו. הנושא של ההתאמה לתעשייה ועסקים גם הוא לא מספק, כי ישנם עסקים שמשלמים ארנונה גבוהה מאוד. הייתה פנייה להגדיל את המקדם של אותם עסקים שמשלמים ארנונה. בצווי ארנונה יש דירוג של סיווגים ושימושים רבים ושונים, והפנייה הייתה להתאים באופן סיסטמטי את המקדם למול סכום הארנונה שמשולם על ידי העסק. הבקשה הזאת בסופו של דבר לא נענתה ונשאר עם מקדם קבוע, שכבר הקדמתי ואמרתי אותו. נושא המחזור זכה להרבה תשומת לב. היה רצון לעודד את המחזור ולקבוע מקדמים שיתנו לאלו שממחזרים חומרי השפעה רבים, לתת להם כמות גדולה יותר ומקדם גבוה יותר לעומת עסקים שאצלהם המחזור קטן יותר. סופו של דבר, המקדם היה דווקא מקדם שלילי ולא מקדם חיובי. כלומר, מי שמגיע לרמת מחזור מרבית זוכה לקבל את הפינוי על פי הנוסחה הבסיסית, ומי שאיננו עומד באותה רמה מקבל מינוסים ומגיע עד מקדם של 0.1 מהנוסחה הבסיסית. התוצאה היא גם פה שהמקדם השלילי הזה איננו משיג את המטרה, ובוודאי לא את המטרה שלשמה גובשו הכללים. עד היום, בסמוך לפרסום הכללים, הוגשו שתי עתירות. האחת על ידי התאחדות בתי המלון, שטענה שכמות העובדים איננה משקפת את ההשפעה המיוצרת בבתי המלון, כי גם האורחים במלון מייצרים השפעה, ויש לתת גם לכמות האורחים ביטוי במקדם שנקבע לגבי בתי מלון. ניתן צו על תנאי, הדיון עדיין לא נקבע, והנושא הזה תלוי ועומד. התאחדות התעשיינים גם היא הגישה עתירה לבגץ, גם היא התרעמה על המקדמים, גם היא התרעמה על המקדמים שנקבעו. מבין הטענות שהועלו על ידי התאחדות התעשיינים, ניתן צו על תנאי כנגד טענה אחת, והיא נוגעת לפרמטר C, שהוא המחזור, והקביעה על דרך השלילה כסנקציה ולא כעידוד ומתן יתרון לאלו שממחזרים. גם בתיק הזה טרם נקבע דיון. ולחלק הכי חשוב שבהרצאתי, אני רוצה לייחד את הדקות האחרונות, את הדקותיים האחרונות שניתנו לי. בינתיים, לאור העובדה שחוקי העזר מתמאמאים ולא מתאשרים, ורק שלוש רשויות זכו לעבור את המשוכה של משרד הפנים, המצב המשפטי, המצב העובדתי קודם כל, שכל רשות ורשות עושה כטוב בעיניה. יש רשויות שמקפידות להמשיך ולפנות את ההשפעה על חשבונן, כדוגמת תל אביב, כדוגמת ירושלים, אבל הרבה מאוד רשויות, חלקן עושות לעצמם קריטריונים עצמיים, חלקם מאמצים כבר עכשיו חלק מהקריטריונים מאמות המידה שנקבעו, והמצב הוא רחוק מלהיות מוסדר. ניתן בשלב הזה להגיש תביעות להשבה, ראשית כל דבר בגין העבר על תשלומים לרשויות המקומיות כאגרת פינוי השפעה, או תביעות נגד הרשות בגין תשלומים ששולמו לקבלני פינוי השפעה מטעם בעלי עסקים. זכינו לאחרונה בשלושה פסקי דין שהחזירו ללקוחות מאות אלפי שקלים
על חשבון התשלומים ששילמו ושלא היה להם מסגרת ועיגון בדין. תודה רבה, יום טוב.